מה קורה היתרים? אני רוצה להראות לכם משהו ממש מגניב שמצאנו, תפריט סודי בתוך המשחק אייפקס החדש. אתם צריכים להעלות את המסך הראשי ולהשאיר אותו ככה למשך 60 שניות בערך, דקה. אתם רואים שכרגע יש לנו פה רק accessibility options. אחרי שתחכו דקה אתם לוחצים על escape וcancel. מה שזה עושה זה פותח לכם פה את הדאטה סנטר. ברגע שאתם לוחצים על זה אתם יכולים לראות את הפינג שלכם לכל השרתים של המשחק. אתם יכולים לרדת לחפש את השרת הכי טוב בשבילכם, זה רוב הסיכויים אמסטרדם או בלגיה, לונדון. כל השרתים האלה הם ממש ממש טובים לנו בישראל מבחינת הפינג, כל השאר זה כבר ממש ממש לא רלוונטי. וללחוץ עליו פעם אחת, להיכנס לתוך המשחק, ומעכשיו יהיה לכם פינג הרבה יותר טוב. זה הכל, זה ממש פשוט, זה ממש קל, וזהו, מקווה שזה יעזור לכם. תרשמו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים, אז שיכול לעשות סאב, לייק, תעזרו לשתף את הסרטון הזה, כי הרבה אנשים סובלים מפינג ממש ממש גבוה במשחק הזה. וזהו, תהיו הייטרים טובים, ויאללה ביי.